שם הריקוד בליב, הזמרת שר, ניתן להשיג את השיר בכל חנויות תקליטורים או ב-MTV, אפשר לשמוע את השיר הזה. אנחנו מתחילים לימין, הצידה לפנים, הצידה לאחור, חילוף, סיכול, הצידה לפנים, הצידה לאחור, חילוף, סיכול. ריבוע לימין, תימנית לאחור, שתי חילופים. קדימה, ריבוע לשמאל, חילוף. במקום, 4 מחילות לאחור. ו1, 2, 3, 4, חילוף, סיכול. 1, 2, 3, 4, חילוף, סיכול. ריבוע 2, 3, 4, שתי חילופים. קדימה, ריבוע לשמאל 3, 4, 4, 3, 4. אנחנו עם הפזמון, חילוף באלכסון, חילוף באלכסון שמאל. הצידה לאחור, תימנית בימין. הצידה לאחור, תימנית בשמאל. שתי תימניות, פעם בימין, פעם בשמאל. זה בא 4 פעמים. ו2. הצידה לאחור, תימנית בימין. הצידה לאחור, תימנית בשמאל. שתי תימניות, פעם בימין, פעם בשמאל. וימין ושמאל. הצידה אחורה, תימנית. פנייה, 1 לאחור, תימנית. במקום, שתי תימניות וימין ושמאל. הצידה לאחור, 3, 4. 1, 2, 3, 4. שתי תימניות וכל הריקוד. 1 לפנים, 1 לאחור, שוך, סקל. 1 לפנים, 1 לאחור, חילוף, סקל. ריבוע 2, חילוף במקום, שתי חילופים. קדימה, ריבוע לשמאל 3, 4, 4. ו1, 2, 3, 4, חילוף, סיכון. 1, 2, 3, 4, חילוף, סיכון. ריבוע לימין, תימנית לאחור, שתי חילופים. קדימה, ריבוע לשמאל 3, 4, 4 מחיאות. ומשוך, ומשוך. הצידה לאחור, 1 ו2. הצידה לאחור, 3, 4, שתי תימניות. וימין ושמאל. הצידה לאחור לפנות 2. הצידה לאחור 3, 4 תימנית. תימנית, ומשוך, ומשוך. 1 לאחור לפנות 2. 1 לאחור תימנית בשמאל. שתי תימניות. ופעם אחרונה 3, 4. 1 לאחור 2. הצידה לאחור 3, 4 תימנית. תימנית זה כל הריקוד.